רוב המקרים של סרטן מעי הגס ניתן למנוע באמצעות בדיקת אבחון מוקדם. למרבה הצער, היענות הבדיקה מאוד נמוכה. חברת צ'קאפ מאוספיה לקחה על עצמה אתגר להתגבר על הקשיים שמונעים מאותם אנשים לעשות את הבדיקה בפוטנציאל להציל את חייהם. החברה שלנו פיתחה טכנולוגיה ייחודית שנקראת סיסקן, מבוססת קפסולת דימות לזיהוי של פוליפים במעי הגס בשלבים מוקדמים לפני שהם הופכים לסרטנים. הבדיקה עם המערכת שלנו כרוכה במינימום אי נוחות אצל הנבדק. אלומות אקס-ריי משודרות מהגלולה אל כיוון הדפנות של המעי. אנרגיית אקס-ריי המוחזרת נקלטת על ידי הגלאים על הקפסולה. נשמע פשוט. זה הכל? רק התחלתי. יש עוד מרכיב מאוד חשוב בטכנולוגיה שלנו, הוא נקרא סיסקן טרק. מערכת הטרק מבצעת בקרה על פעילות הקפסולה, תוך צמצום חשיפה של הנבדק לקרינה, וגם ניהול אופטימלי של משאבי הסוללה. איך השימוש במטלאב עוזר לכם? מודולים מבוססים מטלאב משולבים בכל מחזור החיים של המוצר שלנו. מטלאב אפשר לנו את הגמישות של מעבר משלב הפיתוח האלגוריתמי להטמעה ישרה בתוך המוצר. שילוב של קוד בתוך המיקרו-קונטרולר, ועד לאפליקציה שנמצאת על PC. שילבנו מודולים מבוססים MATLAB לאורך כל מחזור החיים של המוצר שלנו. בשלב הייצור, מערכת מבוססת MATLAB אחראית על אוטומציה של חלק מהבדיקות ועיבוד הנתונים לקיולים. בשלב הקליני, האלגוריתם ממומש במטלאב, מוטבע בתוך המיקרו-קונטרולר שיושב על הטרק, והוא בעצם המוח מאחורי הבקרה של הקפסולה. בשלב העיבוד נתונים אחרי הבדיקה, האלגוריתם ממומש במטלאב, אחראי על תהליך השחזור של הנתונים של הסנסורים והפיכתם לתמונה קלינית. כמו שזה קורה גם במדיקל אימג'ינג אחרים, כמו CT ו-MRI, גם בשלב האחרון, ניתוח של נתונים קליניים. אנחנו משתמשים באפליקציה שמקומפלת בעזרת קומפיילר של MATLAB, מהווה ממשק ויזואלי למשתמש. מה התוכניות לעתיד? עכשיו שאספנו הרבה נתונים, זה טבעי שנשלב אלגוריתמים מבוססי למידה עמוקה בתוך המוצר שלנו, גם באמצעות הכלים זמינים במטלאב. אנחנו מתכננים את השלב הזה ונעזרים בייעוץ של סיסטמטיקס כאן בשביל לעשות את זה באופן מיטבי.